ארגונים רבים, במיוחד ארגוני אנטרפרייז, חשופים בשנים האחרונות לשינויים רבים, בשווקים אליהם פונים, בתחרות הגוברת וברגולציה המשתנה. העולם הפיננסי חווה זאת לדעתי בעוצמה לא מבוטלת, במיוחד לאור לא עולם הפינטק, אשר מאתגר את החברות המסורתיות לא אחת. ארגונים רבים משכילים להתאים את עצמם הן מבחינת המוצרים והשירותים ללקוח, והן בהתאמת תהליכי העבודה למציאות עסקית משתנה. על המסע של חברת מקס בנושא ילמד אותנו מר גיא שבתאי. גיא, בוגר הטכנית במערכות מידע, בתארים ראשון ושני, המתמחה בעולמות הדאטה. מזה שנים רבות עסק בכך בחברות הבעולות במשק, אה, לאחרונה, בשנים האחרונות, בחברת כרטיסי אשראי מקס. בשלוש השנים האחרונות מנהל ומוביל את מחלקת הדיגיטל, דאטה וערוצי לקוח. יחד עם זאת, אחראי על בניית תוכנית עבודה פרויקטלית ומוביל במקס את הטרנספורמציה הארגונית לאגיליות עסקית. היי, אני גיא, ואני רוצה לספר היום על המסע לאגיליות עסקית ולעבודה האג'ילית שעברנו במקס, קצת על הגורמים שהביאו אותנו להתחיל תהליך כזה של שינוי. ועל העקרונות שעבדנו לפיהם לאורך הדרך. לפני שאני אצלול לתהליך עצמו, אני רוצה לדבר על המציאות העסקית שבה מקס עובדת. מקס לשעבר לאומי קארד, חברת כרטיסי אשראי. היא הייתה חברת בת של בנק לאומי, אחד הגופים החזקים במשק. ולמעשה לפני שלוש שנים או שנתיים וחצי במסגרת רגולציה, חוק שטרום, החברה נמכרה לקרן השקעות האמריקאית ולמעשה בנתה את עצמה מחדש. גם כשותף של כל הבנקים eh, כמנפיקת כרטיסי אשראי eh, לארגונים הבנקאיים, אבל גם כארגון עצמאי שבונה לעצמו את בסיס הלקוחות, ולמעשה מתחרה ישיר של הבנקים והגופים והגופי, הגדולים במשק על הלקוחות, לקוחות האשראי, לקוחות עסקיים eh, וכולי. מעבר לכך יש כאן גם תחרות גלובלית, אנחנו היום מתחרים אל מול אפליקציות התשלום הבינלאומיות, גוגל פיי, אפל פיי, שנכנסות לארץ. ונוספות, וכמובן בגזרה הביתית פייבוקס, פייב וביט שלמעשה עובדות על כל מוצרי הליבה שמקס עובדת בהם. בתוך תחרות עסקית כל כך אינטנסיבית ומציאות עסקית שמשתנה כל הזמן עם שחקנים שנכנסים לשוק, הצונאמי הזה יכול פשוט לשטוף אותנו אם לא נתאים את עצמנו או שאנחנו יכולים לבנות את עצמנו כארגון לתחרות האינטנסיבית, לעבוד הרבה יותר יעיל, הרבה יותר נכון ולמנף את התנופה הזאת ואת השינוי כדי לטוס קדימה כארגון הרבה יותר אפקטיבי. לפני שנדבר על התהליך שעברנו במקס לשינוי, אני רוצה לדבר על דרך שעבדנו עד לפני שנתיים וחצי, שלוש, לפני שהתחלנו את העבודה הג'ילית. כשאני הסתכלתי על הדרך שבה אנחנו עובדים במסגרת בניית תוכניות העבודה, היו דברים שהפריעו לי בצורה שבה אנחנו מתנהלים. למשל, הזמן מהרגע שחשבנו על הרעיון העסקי ועד הרגע שהשקנו אותו ללקוח. חלק מהעבודה היא עבודה פרויקטלית ופחות מתעסקת בערך שבו הפרויקט הזה מייצר או המוצר אמור לייצר ללקוח. כשעובדים בצורה כזאת עסוקים בגיבוש הדרישות, בחשיבה על כל הפיצ'רים האפשריים, בבנייה של המוצר ובהשקה שלו. מאותו רגע אתה עובר בדרך כלל למוצר הבא. כשאנחנו מבינים שבתוך הטמעה של מוצר החלק החשוב ביותר זה הרגע שבו הלקוח פוגש אותו. מאותה נקודה אתה משפר אותו כל הזמן. כשאתה עובר למוצר הבא והפוקוס הארגוני כבר נמצא במקום אחר, הרבה פעמים זה גרם לכך שהמוצרים נכשלו, פשוט כי לא הטמיעו אותם כמו שצריך. חלק מהגורמים לכך זה... זה צורת העבודה הארגונית. למעשה אנחנו בנינו תוכניות עבודה שנתיות. ואם אני מדבר על אה, מציאות עסקית משתנה, תחרות שמגיעה, אלינו מכל הכיוונים, גופים חזקים במשק, גופים גלובליים שנכנסים לשוק וגופי פינטק. אי אפשר לתכנן לזמן כל כך ארוך בלי, שה, בלי שהמציאות תכה בנו ותדרוש מאיתנו לבנות את הכל מחדש. ולמעשה כשאתה בונה תוכנית כבר ברבעון האחרון של השנה, שנה קדימה, רוב הסיכויים שתצטרך באמצע השנה לבנות אותה מחדש, ואולי יותר גרוע מזה, אם תרצה לדבוק בתוכנית הזאת וליישם אותה כי התחייבת, אתה עלול לפספס את כל התחרות העסקית. כשאנחנו התחלנו את השינוי, המוטו שלנו היה להגיע מרעיון עסקי לערך ללקוח במינימום זמן. המטרה בתוך הסיפור הזה זה פחות לשבת ולתכנן את המוצר המושלם, לדמיין איפה אנחנו רוצים להגיע, להגדיר את כל הדרישות. לפתח את המוצר ולהשיק אותו בסוף הדרך ואז להגיע ללקוח אלא לעבוד הפוך לבנות את המוצר על פי הפידבק מהלקוח לייצר פיצ'רים להשיק אותם ללקוח תוך קבועי זמן מאוד מאוד קצרים ללמוד מה הלקוח רוצה, מה עובד עבורו, מה פחות עובד וככה לבנות את המוצר מה אנחנו משיגים בעבודה בצורה הזאת? אחד, אנחנו מגיעים בסוף הדרך למוצר שנבנה בדיוק לצרכיו של הלקוח לא מה שדמיינו בחדר הסגור, כשתכננו את זה במזגן, אלא לפי מה שהלקוח בחר והתווה לנו את הדרך. הדבר השני, שאנחנו נמצאים בשוק מהרגע הראשון. הדרך, הלקוח פוגש אותנו בכל נקודה בדרך עם ערכים שהוא מקבל מאיתנו, ולא בסוף הדרך. וזה גורם לזה שלא נאבד את התחרות. אף אחד לא יכול להיכנס ולעקוף אותנו ולהשיק מוצר לפנינו. אני רוצה לתאר את הפרויקט הראשון שעבדנו בו בצורה אגילית ועל ידי כך להמחיש את צורת העבודה ואיך בנינו את זה בשאר הפרויקטים ובשאר המוצרים בארגון. אחד האתגרים המרכזיים שהעלו לנו לפני שלוש שנים היה לגייס אלפי בתי עסק קטנים. זה פלח אוכלוסייה, פלח שוק, שאף פעם לא טיפלנו בו עד אותו רגע. רוב הלקוחות העסקיים שלנו זה לקוחות שמכבדים כרטיסי האשראי, חנויות, מסעדות, רשתות אופנה וכולי. וגם אתרי e-com, כשאנחנו מבינים שחלק גדול, מהעוסקים, חלק גדול מבתי העסק והאנשים והשוק בכלל, פלח השוק העסקי הקטן זה ממעצבות פנים, אדריכליות, רואי חשבון, עורכי דין, יחידות אירוח וצימרים וכולי, זה אין סוף בתי עסק שלמעשה הם לא, תחת, הם לא לקוחות שלנו, אנחנו לא עובדים איתם והם לא מכבדים כרטיסי אשראי. יש לזה מספר סיבות. הסיבה הראשונה, זה לקוחות קטנים, ה-ROI בגיוס לקוח כזה הוא יחסית נמוך, תזרים ההכנסות יהיה יחסית נמוך מצד אחד, מצד שני יש עשרות אלפי בתי עסק, זה אולי פלח השוק הגדול ביותר וחבל לפספס אותו. כדי לגייס בתי עסק קטנים, כדי שזה יהיה רווחי, אנחנו חייבים לעבוד אחרת ואחד הדברים שרצינו לעשות והחלטנו שזה הפתרון האופטימלי, זה תהליך דיגיטלי סלף סרוויס מהיר ופשוט שיחסוך לנו בעלויות הגיוס מצד אחד, מצד שני שיאפשר לנו להקטב בתי עסק בצורה מאוד מאוד מהירה ותוך uh, יום, זה אחד היעדים שהגדרנו, תוך יום בית עסק יכול להצטרף לסליקה. יש לנו הרבה סימני שאלה בתהליך כזה, זה תהליך שלמעשה אף פעם לא יישמנו צירוף בתי עסק, תמיד הסתמכנו על אנשי שטח שפוגשים את בית העסק מחתימים אותה לטפסים, מסבירים לו את הצעת הערך ולמעשה מרכישים לקוחות ולהפוך תהליך כל כך מורכב לתהליך דיגיטלי זה אתגר לא פשוט. מצד שני יש גם את הרגולציה שמגבילה אותנו בדרך שבה אנחנו צריכים לזהות את הלקוח בתחומי העיסוק שאנחנו יכולים לעבוד בהם ובתי עסק שאנחנו לא יכולים להכתב אותם לקבלת כרטיסי אשראי ולמעשה יש פה המון המון סימני שאלה. כדי להתמודד עם הבעיה הזאת החלטנו להרכיב צוות שמכיל את כל הדיסציפלינות האפשריות כדי לייצר, לייצר תהליך כזה. אנשי דיגיטל, אנשי ליבה, אנשי מכירות, אנשי שירות לקוחות שיודעים, שמדברים עם בתי העסק האלה, כמובן אנשי שיווק, ויותר מזה אנשי, אנשים שמבינים ברגולציה, שיודעים לפתוח את הדרך ולייצר לנו את הפתרונות כדי לייצר תהליך כזה. הרכבנו את הקבוצה, והקבוצה הזאת, התפקיד שלה היה באותה תקופה לקחת את הגורם העסקי ולבנות עבורו את התהליך האפקטיבי ביותר. הדבר השני שעשינו זה לשנות את שיטת העבודה. הבנו שעם כל כך הרבה סימני שאלה אין שום סיקורי שנוכל לשבת בחדר, לענות על כל המקרים והתגובות, לבנות תהליך ושבסוף זה יצליח. אם נעשה את זה כנראה שהתהליך ייכשל או שייקח לנו המון המון זמן לבנות אותו. לכן החלטנו שאנחנו הולכים לעבוד בצורה אחרת. אנחנו הולכים לבנות את כל התהליך הזה על בסיס הפידבק מהלקוח. כל סימני השאלה שמנו אותם על השולחן והחלטנו לבדוק אותם, להשיק ללקוח אה, פונקציונלית מסוימת ולראות איך הלקוח מגיב אליהם. ולמעשה ככה התחלנו, השקנו, אה, רצינו לבדוק האם בכלל יש היענות למוצר מהסוג הזה, הצטרפות לסליקה תוך יום, בתנאים מסוימים, והשקנו דפי ליד עם הצעות ערך שונות ורצינו לראות אם בכלל לקוחות מתחברים, אם הם מגיבים בכלל להצעת הערך הזאת. כשהבנו שיש שוק והבנו שזה רלוונטי מאחורי הקלעים, טיפלנו בזה בצורה ידנית, אמרנו אנחנו לא בונים עוד תהליך דיגיטלי, אנחנו מוציאים שיחות, מאקטיבים אותן בצורה ידנית, אבל אנחנו לומדים מה הלקוח בדיוק רוצה. הדבר השני זה להבין מה הסגמנט שאנחנו רוצים לייצר עבור את הערך, האם זה בעלי צימרים, האם זה אוס... פרילנסרים, קואוצ'רים, למי... מי אנחנו מדברים? וככה ביקשנו מבתי עסק להזין קצת יותר פרטים, מה גובה ההכנסות שלהם, מההקפי הסליקה, באיזה תחום הם עוסקים והבנו עם מי אנחנו צריכים לדבר ומי לא כל כך רלוונטי לתהליך מהסוג הזה וככה בנינו שלב אחרי שלב את התהליך כשיש גוף אנליזה שכל הזמן מודד ומנתח את התוצאות משפר את התהליכים, משפר את הקונברשן ואחרי חמישה חודשים השקנו תהליך השוני בין תהליך כזה לתהליך שהיינו בונים בצורה רגילה זה אחד מהיום הראשון שהתהליך הושק בצורה מלאה עמדנו כבר ביעדי הגיוס שלנו התהליך גייס כפי שתכננו וכפי שהתחייבנו בתוכניות העסקיות. הדבר השני, שהיינו בשוק תוך כדי התהליך הצעת הערך לבתי עסק קטנים להצטרף לסליקה, לסליקה תוך יום, הייתה על השולחן מהשלב הראשון, ולמעשה לא אפשרנו לאף גוף ולאף מתחרה שלנו לעקוף אותנו ולהשיק תהליך מהיר יותר ולגנוב לנו את השוק. עכשיו, נכון, כשאתה מגדיר שיטת עבודה נכונה כשאתה בונה את כל קבוצת האנשים הרלוונטיים, כנראה שתצליח. השאלה איך לוקחים ארגון, 1,500-1,600 איש, והופכים אותו לקבוצות כאלה של אנשים, קבוצות של רוכבים שיש להם את כל היכולות, והם לוקחים את הגופים העסקיים ומייצרים ערך בצורה הכי אפקטיבית. וזה הדבר, היה האתגר הבא שלנו, לבנות ארגון שהוא מוכוון ליצירת ערך. הדבר הראשון שעשינו, זה הגדרנו מה הערכים שאנחנו רוצים לבנות בחברה, האם זה אשראי למגזר הפרטי, אשראי למגזר העסקי, הרכשת לקוחות פרטיים ועסקיים, הורדת עלויות של שירות לקוחות וטרנספורמציה דיגיטלית. אז בנינו את כל הערכים שאנחנו רוצים לייצר. הדבר השני, בצורה מטריציונית, אמרנו מי האנשים בארגון שעובדים כדי לייצר את הערך הזה? אנשי דיגיטל, אנשי ליבה, אנשי CRM, אנשי דאטה, כמובן מנהלי פרויקטים, מנהלי מוצרים. ואנשי שיווק. ממש צבענו בצורה סיסטמטית את כל האנשים שאמורים להיות אחראים על יצירת ערך מסוג מסוים. למשל, כדי לייצר ערך של אשראי למגזר הפרטי, הקדמנו את כל קבוצת האנשים וקראנו להם, אנחנו קוראים לזה רכבות אג'יליות. אג'י רליסט טריין, זה קבוצה של אנשים שאחראית לייצר ערך בתחום מסוים. וככה באמת צבענו את כל הארגון עם קבוצות של אנשים שיודעות אה, לייצר ערך ב, ב, בתחומים מסוימים ויש להם את כל היכולות שהם צריכים כדי לעבוד בצורה הזאת. עכשיו אני מדבר על זה בצורה אה, יחסית פשטנית, זה תהליך שהוא היה תהליך מאוד מאוד מורכב, עשינו אותו גם בשלבים, לא בנינו את כל הרכבות האלה ביום אחד, התחלנו ממקום מסוים ולאט לאט שיפרנו כמו בחשיבה אגילית, לא, אה, לא, זה לא... לא תכננו הכל בחדר ואז יצאנו עם איזשהו ארגון חדש. הכל נבנה תוך כדי למידה ופידבק מהארגון. הדבר השני שרצינו לטפל בו זה time to market. אנחנו מבינים שיש איזה שני צדדים. הצד הראשון, דיברתי עליו איך לוקחים מוצר שאתה מדמיין את כל הפונקציונליות ואת כל היכולות שלו ומפרקים אותו לחלקים ובונים אותו אל מול הפידבק מהלקוח כדי להגיע מהר לשוק. הדבר השני זה איך בונים ארגון שיודע לייצר ערך כל כך מהר ללקוח, לייצר גרסאות בצורה כל כך אינטנסיבית, לייצר אינטגרציה בין גופים שונים, בין אנשי שיווק, אנשי דיגיטל, אנשי ליבה, ולייצר מוצרים בצורה כל כך מהירה. ופה היינו צריכים ממש להתאים את הארגון מאנשי הפיתוח והQA להגיד צוותים אינטגרטיביים. להגדיר צורת עבודה שונה בין יחידות הפיתוח השונות וכמובן הקשר עם הלקוחות העסקים, איך בונים איתם, תהליך עבודה איטרטיבי וזה היה אתגר משמעותי, רובו היה בתחום הפיתוח והפרויקטים. הדבר השלישי ודיברתי על זה, זה איך אני בונה תוכנית עבודה אג'ילית ולא תוכנית עבודה שהיא כמו ספינה שאני מעמיס אותה ומגדיר לה את הדרך והיא שעתה למקום אחד. אנחנו מבינים שאם נעשה את זה אנחנו נפספס את התחרות. החוכמה זה לבנות יותר ספיד בואות כאלה שמבינות, שאנחנו מבינים לאן הם צריכים להגיע, אבל אנחנו מאפשרים להם לשנות את הדרך ולמצוא את הדרך הכי רלוונטית עבורם. וכדי לעבוד בצורה אג'ילית אנחנו עובדים בשתי רמות. הרמה הראשונה זה כן החשיבה השנתית, אנחנו חייבים כארגון להגדיר את היעדים העסקיים שלנו, לאיפה אנחנו רוצים להגיע, מה המוצרים המרכזיים שאנחנו נרצה להשיק מצד אחד, ומצד שני כמה משאבים נרצה להשקיע באותם, באותם אזורים, אה, כמה אנשי דיגיטל, כמה אנשי ליבה, אה, כמה רכש אנחנו מתכננים בשנה הקרובה, וככה אנחנו בונים איזושהי מסגרת תקציבית לשנה. מאותו רגע אנחנו מתחילים לעבוד ברבעונים, אנחנו מאפשרים לכל יחידה ולכל רכבת אג'ילית לבנות תוכנית עבודה רבעונית כל פעם מחדש. למה רבעון? רבעון זה תקופה שמצד אחד מאפשרת לנו לייצר מספיק תכולה משמעותית ולבנות תוכנית עבודה עם מספיק מוצרים, עם מספיק פיצ'רים כדי שיהיה לזה ערך אל מול הלקוח. מצד שני רבעון לא מחייב אותנו, לא מקבע אותנו לתקופה ארוכה מדי, הוא מאפשר לנו להגיב לשינויים העסקיים להגיב למתחרים שלנו, ואנחנו לא תקועים איזה שהם פרויקטי ענק שתופסים לנו חצי שנה ושנה מתוך, מתוך השנה הקלנדרית. אז זו תוכנית עבודה אג'ילית, ולמעשה כל רבעון, כל קבוצה כזאת, כל רכבת, מתכנסת ליומיים-שלושה, ובונים את כל תוכנית העבודה רבעון אחד קדימה. ופה זה באמת שני ליירים. לייר אחד, אנשי הפיתוח ואנשי הפרויקטים. בתוך רבעון עובדים ומיישמים את התוכנית שנקבעה ואנשי הביזנס כבר מסתכלים צעד אחד קדימה כדי לבנות את התוכנית לרבעון הבא ואת הצרכים שלהם אל מול הלקוחות. אי אפשר להתייחס למציאות עסקית משתנה בלי להסתכל על מה קרה לנו בתקופת הקורונה ולמעשה מתחילת השנה מהרבעון הראשון תוכנית העבודה שלנו העסקית השתנתה לחלוטין אין כמעט מוצר שנשאר, שהיה בתוכניות, שנשאר באותו פורמט שבו הוא הגיע לשוק, הוא הגיע אלינו לתוכניות העבודה, אם זה בגלל שצורכי הלקוחות השתנו, אין כבר מועדוני תעופה השנה הזאת, האשראי נבנה בצורה אחרת, בתי העסק מתנהלים בצורה שונה, ולמעשה בתחילת, בתחילת הרבעון השני של השנה עצרנו את כל תוכניות העבודה, והם צריכים לבנות תוכניות חדשות לגמרי. אז היה לנו אתגרים, ועדיין יש לנו אתגרים לא פשוטים בתוך, בתוך העולם העסקי, אבל מבחינת המנגנון, כל צורת העבודה שלנו היא כזאת שהיא תומכת בשינוי הזה. לא היינו צריכים לזרוק תוכניות עבודה של שנה, לא היינו צריכים להכין אנשים מחדש ולשבץ אותם לאזורים חדשים. אותם אזורים, אשראי, אשראי עסקי, אשראי פרטי, לקוחות פרטיים וכולי, יודעים על מה הם עובדים. ורק משנים להם את המוצרים, הם עובדים בתדירות רבעונית, בונים תוכנית עבודה ולמעשה שום דבר בשיטה לא נפגע, לא היינו צריכים לשנות לא את הלוזים, לא את צורת העבודה שלנו, אלא רק את התכולות, הצוותים קיבלו תכולות אחרות וידעו להתקדם, האתגר היה בעיקר ברמה העסקית, על, על מה רוצים לעבוד, בלי לדאוג לסנכרן את כל הארגון ולבנות אותו מחדש, וזה אחד הדברים שסייעו לנו וממש לשנות את תוכנית העבודה כמעט כל רבעון אה, בשנה הנוכחית ואני מעריך שזה יהיה גם בשנה הקרובה. התהליך שדיברתי עליו אה, בארגון הוא תהליך מאוד מאוד אינטנסיבי. אה, אפשר לדבר עליו אה, שעות על איך בונים קבוצות כאלה של אנשים וגורמים להם לרוץ ביחד, איך משנים את השפה הארגונית ואת הדרך שבה אנחנו אה, משיקים מוצרים אבל אני בחרתי את, את התמונות האלה כדי לתאר, אני חושב שהן מתארות הכי טוב את, ה, את הדבר החשוב בתהליך הזה. מה שאנחנו רואים פה זה קבוצות של אנשים מכל הדיסציפלינות הארגוניות, אנשי ביזנס, אנשי שירות לקוחות, אנשי דאטה, מפתחים שיושבים ביחד ובונים את המוצרים ומחליטים על מה הם הולכים לעבוד. למעשה זה פגישות שמתכננות תוכניות עבודה רבעוניות, במקרה הזה באשראי צרכני ובלקוחות עסקיים. וזה קבוצות של אנשים שמתחייבות ביחד על מה הם הולכים לעשות מהיחידה העסקית שאומרת זה פונקציונל, זה מוצר שאני מאמין בו ואני רוצה שתעשו את זה עבורי ועד היחידה ועד היחידות הפיתוח שאומרים סבבה, אנחנו רצים איתכם ביחד ויש פה את האמון ש, שבונים את הדברים ביחד אם הם מצליחים, מצליחים ביחד וגם אם זה לא מצליח יודעים לשים את זה בצד ולקדם את הדבר הבא כי זו קבוצה שרצה ביחד לטובת ערך מסוים, הם יודעים מה הם צריכים להשיג, מה היעדים שלהם. חשוב לזכור שבתהליך שינוי כל כך אינטנסיבי וארוך, הקבוצות האלה, האנשים שרצים ביחד כדי להשיג את היעדים, זה, זה באמת מה שיגרום לשינוי הזה להצליח, המחויבות ההדדית, ולזכור שהשינוי הזה לא נגמר, זה משהו שיקרה ומתרחש כל הזמן, והארגון תמיד צריך לבנות את עצמו בצורה יותר אפקטיבית כדי להתמודד עם התחרות העסקית. תודה רבה על ההגשבה.